המכונה תמיד הייתה לעזר במובן הפיזי עבור האדם, אך כיום היא מפתחת יכולות קוגניטיביות ומסוגלת לבצע עבודות שבעבר היה נדמה שרק אדם יכול לבצע אותן. אנחנו כבר לא רואים גבול שאליו יכולה האינטליגנציה המלאכותית להתפתח, לכן החברה האנושית עומדת בפני הכרעות קריטיות לגבי משמעות החדשנות. עולה השאלה, מה עתיד התעסוקה של האדם במקום שאין בו עוד צורך? כדי לבחון את הרעיונות בקונטקסט מקומי, בחרתי במתחם הבורסה ליהלומים ברמת גן כמקרה בוחן. המתחם מאופיין במבנים רבי קומות, שכמוהם צפויים עוד להיבנות לא מעט. תכנון המבנים מבוסס עד היום על חלוקה אנכית ואופקית לשם אינטימיות עסקית, בה האדם מנותק מסביבתו. התכנון משועתק לתוך מעטפות חדשות, אך מיועד לעבודות חזרתיות ברובן שעתידות להיעלם. המבנים המונומנטליים יושבים כמסה אטומה, ומערכת הכבישים והחניות מונעת רציפות במרחב הציבורי. גם הבינוי החדש עושה מעט אם בכלל כדי לתקן זאת. המרדף אחר המטר הרבוע שם אותנו על נתיב של ניצול מרבי. עולה תהייה כיצד ייראה ויתפקד מתחם הבורסה אם נמשיך בקו מחשבה של אובססיה לשעתוק. חלל המבנים הסימטרי והחזרתי מותאם להחלה של עבודה באופי דומה, שהאדם לא יבצע יותר. במקום לבזבז משאבים על הריסה ובנייה מחדש, ניתן להשתמש במבנים כמעטפות לפסי ייצור אוטונומיים שמייעלים את התעשייה ונקיים מהתערבות אנושית. גם המשך הזנחת הרחוב לטובת כלי רכב עומדת בניגוד לערכים אדריכליים, אבל הגברת תנועת התוצרים בשטף המידע האורבני מייצרת שרשרת אספקה שיכולה לחזק את חוסן החברה. פיתוח כלי רכב אוטונומיים מאפשר את התייעלות השטף והאינטגרציה עם פסי הייצור בתוך המבנים. מצב זה מבקש את טובת התעשייה, ולכן מתקבלת תמונה של פעילות אינטנסיבית שאדם אינו צד פעיל בה. החלטות מוכרעות בלעדיו, מרחבים שנבנו עבורו אינם נגישים עוד, ונחיצותו מעורערת מתמיד. ודווקא מהנקודה הזו, אני רוצה להתחיל להכיל חשיבה מרחבית הומניסטית, משום שהתייעלות חשובה להתפתחות החברתית והטכנולוגית, ויש להגיע לשיווי משקל בין החשיבות. הגדרת ערכים עליונים שאינם סוגדים ליעילות והטמעתם בטכנולוגיה מזמינה עיצוב של סט מרחבים שמגלמים בתוכם את אותם ערכים. פה אני מתחיל תהליך של חיפוש צורני שמפותח על ידי שורה של מניפולציות שמיועדות לשבור את הסימטריה והחלוקה ההיררכית. אני מחפש תצורות שניתן יהיה לעבוד איתן בגמישות ויקיימו את הערכים הרצויים. משחק ידני עם התצורות מוביל לפיתוח שפה שמאפשרת לי לתרגם את התצורה הגנרטיבית לחללים בפרופורציה אנושית, שמבטאים טשטוש גבולות, חוסר היררכיה ומגעים בלתי מתוכננים. התצורה מכינה את הקרקע למניפולציות בקנה מידה שונים, ומטרתה לנבוע מהבינוי הקיים ולגלם את הרצונות האינדיבידואליים לפרוץ ולשנות את הסדר והפרופורציות הקיימים, להתכחש למציאות המשועתקת שקובעת סטנדרטים לכל פרט. את התצורה עבור האדם המשופר אני מבקש ליישם במתחם הבורסה שעבר אוטומציה, מתוך רצון לקבע את מקומו של האדם לצד הטכנולוגיה ולהקל עליו לסגל את המכונה לערכים הומניסטיים תוך שימוש בתשתיות משותפות. מעט השטח שהאדם צריך בגלל חוסר התלות במקום קבוע ואופיו הפיזיולוגי שדורש אור ושמש מובילים להצעת פיתוח של מארג חללים על חזית המבנה. המארג מתעוות מתוך החזית, שובר את הקיבעון ומקטין את קנה המידה ממערכתי לאנושי. חללי המארג מספקים לאדם את היכולת להתהלך ולשנות אווירה, למצוא את המקום המתאים לביצוע עבודה בעת הנכונה. המארג מבטא את ההתארגנות האנושית שבה כל אדם דורש לפרוץ את מרחביו ומאפשרת לאינדיבידואל להשתחרר מסדר יום סימטרי וחזרתי אל מציאות שנותנת לו לשפר את עצמו ואת כישרונותיו. אני רוצה גם לחשוב אל מחוץ למבנה, על מודעות האדם לסביבתו האנושית. לאדם שדואג להכווין את הייצור עבור צורכי הקהילה, זוהי אחריות שדורשת ספיגה של ערכים חברתיים ואלו נרכשים בזכות אינטראקציות אנושיות פיזיות. השתתפות ופעילות ציבורית מעלות את השאלות שנוגעות למשמעות שבלהיות בני אדם, ואין להן תחליף דיגיטלי. המגעים האנושיים עוזרים לפתח שקיפות, הבנה וסימפתיה, ולכן חשובים גם בעיר שהזניחה את המקום הטבעי שלהם, הרחוב. לכן אני מציע לרצף את המרחבים בין המבנים ומעל התחבורה האוטונומית, לפרוץ דרך המארגים
כדי לבטל את מושג הפרטיות ולהתיר למידע לרוץ בחופשיות על גבי אינדיבידואלים בין החזיתות. חופש המידע חיוני לחוסן כלכלי וחברתי, והיתרונות שבזרימתו יולידו את הסכיתה לשיתוף הפעולה והידע, תוך ויתור על שכבות בפרטיות האדם לטובת השתפרות באספקטים אחרים. הרצף שנשגב מעל נהירת המכונות הניידות מבטא ערכים עליונים שהאינדיבידואל צריך לרכוש בחברה שדורשת הבנה קולקטיבית גבוהה ושמירה על זהות אנושית וקהילתית. ברמה האורבנית, המארגים והרצפים יכולים להתפשט אל שלל המעטפות שיקיפו את עולם הרובוטים. במקום לבזבז משאבי טבע על פרקי תעשייה סגרגטיביים, ניתן להשתמש ביער המגדלים כמצע לרקמה עירונית חדשה וגמישה. סדירת הפעילות האנושית במערכת המכונה האוטונומית מייצרת אקוסיסטמה מקומית שפועלת כרשת היברידית של נוירונים ששוטפת את עצמה בנתוני מידע על כל אספקט שקשור לה. ההתערבויות ההדדיות במפגשי האינטרסים הבלתי פוסקים יביאו להמשך התהליך האבולוציוני של התצורה האנושית במקביל להתפתחות עולם המכונה, תוך שמירה על הרמוניה בין ערכים הומניסטיים וערכי התייעלות. לסיכום, בפרויקט ביקשתי להעלות תהיות מחוויות שעולות מתוך רעיונות תיאורטיים שיזמו פילוסופים ואנשי עתידנות. הנתיבים שבחרתי הם נתח קטן מתוך אינסוף התרחישים העתידיים, אבל הם עוזרים להרהר על המושגים האדריכליים שמוכרים לנו היום. ניצנים של המהפכה הרובוטית כבר אפשר להתחיל לראות היום, ולכן אנחנו חייבים להתייחס אליה ולהעלות תיאוריות שמכינות את הקרקע להתערבות אדריכלית בעתיד טכנולוגי מזהיר ולא ידוע.